שלום לכולם, סקירה שבועית, כרגיל, בואו נתחיל. אז מה היה לנו שבוע? איזה שבוע ככה קצת של ירידות שהסתיים ביום שישי בתנועה מאוד מאוד חזקה של השווקים, בעיקר בעקבות נאום ביידן, וגם יכול להיות שהגענו טכנית לנקודות שהשוק בהם רק חיפש ממה לעלות. אני לא חושב שהנאום של ביידן היה כזה דרמטי לשווקים, אבל כן הוזכר שם העניין הריביות, והצפי שהריביות ירדו, וזה משהו שהשוק ראה מאוד מאוד בחיוב. טוב, בואו נתחיל לעבור. אז קודם כל נתחיל עם הספיי. אנחנו רואים באמת, תסתכלו, אז היינו בכמה ימים של ירידות, זאת אומרת פה, זה יום חמישי שעבר, יום שישי שעבר שניסינו לעלות, יום שלישי, הרי פתחנו את המסחר ביום שלישי, אנחנו מנסים לעלות למעלה, ואז יורדים לא מעט, עד לאזורי 518, ומפה, פשוט תסתכלו במהלך היום, מה שרואים את זה, פה זו עוד עלייה שהייתה של תיקון, שאני צפיתי שהשוק מפה יסתובב, וימשיך לרדת, זאת אומרת זה תיקון אחרי הירידות, אבל אז פה נכנס אירוע פונדמנטלי באמת, והנאום של ביידן פשוט מטיס את השוק כלפי מעלה. אנחנו יכולים לראות ממש את הוויקס עושה תנועה בדיוק הפוכה, זאת אומרת הוויקס עולה, עושה איזשהו תיקון, הצפי היה שמכאן הוא יתמך ויעלה, ואז נכנס איזשהו אירוע פונדמנטלי, ובעצם השוק יורד למטה חזק. אז אנחנו רואים קודם כל, בואו נראה, הוויקס באמת יום שישי מחזיר אותנו חזרה לנמוכים, אנחנו באמת רואים גם בחוזים העתידיים את הנר העוצמתי שהיה לנו כאן, גם בנסדק אנחנו רואים את הנר, הנסדק היה קצת יותר חלש מה-S&P למהלך רוב הימים האחרונים, בהרגשה שלי זה פשוט שמניות הטכנולוגיה עלו כל כך הרבה, הם אלה שסחבו את הנסדק, המניות בדרג ב', ג', ד', פחות נותנות עבודה, אנחנו נראה את זה תכף בראסל, ולכן שהן קצת לוקחות אוויר, אז השוק מתקשה, ושימו לב, ירדנו פה לאזורי ה-18,250, ירידה באמת משמעותית, אבל תסתכלו את היום הזה, חזרנו חזרה את כל הדרך, אוקיי, מ1.5% כמעט למטה, חזרנו כמעט לאפס, אוקיי, אז תראו מה סגרנו, חזרנו כמעט לאפס. סליחה, הראסל, בואו נראה אותו, אז הראסל נתמך בינתיים על ה-200, שזה יפה, מצד שני, הוא עדיין לא יצא פה מהאזורים האלה, זאת אומרת, הוא עדיין נתמך פה על האזורים האלה, אבל עדיין לא ברור האם הוא באמת יכול לתת פה איזושהי תנועה משמעותית של, כמו פה, כן, לתת איזושהי דחיפה לתא שטח הבא ממש, ואז להתחיל לעשות את המשחקים שלו, או שאנחנו נמשיך לשחק פה ובסוף נרד בגלל סיבה מסוימת. צריך לעקוף, הראסל הוא מצד אחד יש בו את הפוטנציאל, מצד שני לא נראה שהוא עדיין הבשיל לאיזשהו מהלך. אני חושב שכרגע אין לנו ברירה אלא לחכות ולראות איך הוא מתמודד פה עם אזורי ה-210, ועד שהוא לא יתמודד איתם יהיה קשה לראות את התא שטח הבא. בואו נראה מה קורה עם הדאו ג'ונס. אז הדאו ג'ונס ראינו שהוא באמת ירד אפילו יותר משאר הזה, כי הוא באמת עלה המון, אבל אנחנו מקבלים באמת ביום שישי נר מאוד חד וחזק, יכול להיות שנוצרת פה איזושהי הזדמנות קצת לאיזשהו טרייד, הייתי אומר, כי אני לא רואה אותנו פורצים בקרוב את ה-400, בלי שיקרה איזשהו אירוע פונדמנטלי משמעותי, אבל לחזור כרגע ל-400, לבדוק שוב, אולי לטייל פה קצת, אחרי כל העלייה הזאת, אני חושב שאנחנו צריכים עוד כמה שבועות קצת של טיול, לפני שנוכל לעשות את הצעד הבא. מדד הדולר, שימו למדד הדולר, אנחנו ממשיכים להסתחרר באותם טווחים פחות או יותר, אין לנו פה, לא עולים מעל, לא יורדים מתחת, בינתיים אין שום דבר שמעניין, גם פה אנחנו נמצאים כרגע בין תמיכה להתנגדות, צריך לראות לאן אנחנו נפרוץ מכאן, ויכול להיות שאנחנו גם לאיזושהי תקופה נעצור פה, כמובן אם הדברים יתייצבו. ביטקוין, אז בואו נדבר שנייה על הביטקוין. אז ככה, הביטקוין בעצם, מה שקורה איתו זה שאחרי העלייה מאוד מאוד משמעותית, אוקיי? מאזורי ה-16, מה זה פה? 16,000, משהו כזה, כן. אנחנו מקבלים טיסה עד ה-72,000, משהו כזה, נכון? ומזכיר לנו מאוד את הטיסה שהייתה כאן. שימו לב גם כאן, החזקנו איזושהי תקופה, שאנחנו פחות או יותר מתקרבים
להחזיק את אותה תקופה פה, ועדיין אני חושב שזה לא מספיק. זאת אומרת, אני הייתי רוצה עכשיו לראות את הביטקוין, ממשיך לשחק פה את המשחק הזה, אוקיי? כי אם אני עכשיו מסתכל, כן, בואו ניקח רגע, כן, בואו נסתכל שנייה, בואו נתחיל רגע בחודשי, אוקיי? תסתכלו שנייה בחודשי, כמה אנחנו בעצם רחוקים מהממוצעים של ה-20 וה-50, אנחנו בגבוה של ה-RSI, עוד לא התקררנו מספיק, אנחנו גם פה, גם ב-MACD, הייתי רוצה לראות איזושהי התייצבות קודם. זאת אומרת, אנחנו פה רצנו בטיסה מאוד חזקה, חודש אחד ככה קצת לקחנו אוויר, אבל להערכתי אנחנו צריכים עוד קצת, כדי שבאמת נוכל לעשות תנועה איכותית. אוקיי? עכשיו אני רוצה לראות לכם משהו מאוד נחמד בביטקוין, תסתכלו. נכון, פה נראה נר, שעשינו תנועה הרבה יותר משמעותית מנניח הנר פה. אוקיי? אבל זה בגלל שפה המחירים הם הרבה יותר גבוהים. תמיד שאתם רוצים לראות דברים יותר ברורים ביחס השוואתי אחד לשני, אתם תלחצו פה ותעברו בעצם להצגה לוגריתמית, שהיא הצגה שהיא יותר של אחוזים ולא של מחיר. השינוי האחוזי הוא זה שלוקח את התפקיד. לא אכנס פה לכל המתמטיקה, ככה אני ממש בגדול, אבל מה שזה מייצר לנו, זה יצר לנו השוואה בין הגדלים של הנרות. ופתאום אנחנו רואים שדווקא פה באזורים האלה, עשינו שינויים הרבה יותר גדולים, אוקיי? כשאנחנו הגענו מרמת ה-33, כן? לרמת ה-97, הכפלנו פי 3, אוקיי? הכפלנו פי 3 בחודש. פה עלינו מ-5,000 ל-8,000, אז אפילו לא הכפלנו פעם אחת, אוקיי? אז תמיד שאתם רוצים לקבל את המושג ההשוואתי מבחינת אחוזים, מה הדברים עושים, תעברו ללוגריתמי, מאוד נוח בנכסים, בעיקר בנכסים גדולים, שביקרו במחירים מאוד נמוכים קודם, ועכשיו במחירים גבוהים, ואז קשה להשוות את היחס, כי תנועה של $100 בין 50 ל-150, זה לא אותה תנועה של $100 בין 1,500 ל-1,600, אוקיי? ברור, מבחינת אחוזים. אז הצגה ככה שאני אוהב לעבור אליה הרבה פעמים, נחזור להצגה הרגילה, אז אנחנו רואים את הביטקוין. אז שוב אני אומר, אני חושב שהביטקוין צריך פה עוד כמה שבועות לשחק פה בין המשחקים. הייתי רוצה לראות אותו שוב נתמך גם על ה-60,000 או באזור של ה-60,000, אולי אפילו כמו שדיברנו ירידה לאזור ה-53,000. שוב, זה לא כי אני חושב שהביטקוין לא זה, אלא אני חושב מהניסיון שלי עם נכסים כאלה גדולים, אם הם לא לוקחים את האוויר הזה ולא טוענים את האנרגיה לתנועה הבאה, אז התנועה הבאה לא תקרה בצורה איכותית, אוקיי? מצד אחד, ומצד שני, הביטקוין הוא נכס שהוא קצת שונה בהתנהלות שלו, ובצורת המסחר שלו, אז אני תמיד שם כוכבית ליד הביטקוין, ואני אומר, וזה יגידו לכם, כל מי שאומר לכם אחרת, או אומר לכם שהוא יודע בדיוק מתי הביטקוין יעשה משהו, אז הוא מוכר לכם סיפורים, אף אחד לא יודע, זה נכס שהוא מאוד שונה, בהתנהגות שלו משאר הנכסים. עדיין יש דברים שהם דומים ויש דברים שהם מתמטיים וטכניים וזה, אבל הביטקוין הוא הביטקוין, אף אחד לא באמת יודע, נגיד פה בדיוק למה דווקא כאן יצאנו לתנועה, אוקיי? זה משהו שהוא אין לנו ממש הסבר אליו, במניות ובחברות ובחדשות ובעניינים, אז יש לנו יותר יכולת לנתח את זה. נכס כמו הביטקוין, הרבה פעמים דברים יכולים לקרות גם בצורה שמפתיעה מאוד, ולכן הביטקוין למסחר, למסחר קצר טווח, הוא נכס לא קל, אבל למסחר שהוא לטווח בינוני ארוך, אני חושב שהוא דווקא מתנהג מאוד יפה, ואני אמרתי לכם, אני לא סוחר קריפטו, מחזיק קצת אבל לא סוחר קריפטו, לכן אני פחות מכיר לעומק את התנועה תוך יומית, אבל מההסתכלות שלי זה לא נכס שקל לסחור אותו תוך יומי, עדיף לעשות את זה לטווחים ולתפוס תנועות כמו פה, כן? זאת אומרת, אם אתם עכשיו קונים פה בהתבססות הזאת, לא משנה איפה קניתם, אז אתם לא צריכים ממש לנחש איפה זה עולה.
סוחר יומי שעובד על יחסי סיכוי סיכון הרבה יותר קטנים והרבה יותר זה, אז הוא ייכנס, יצא פה הרבה פעמים, ואם הוא יודע מה הוא עושה אז הוא גם יכול לעשות פה כסף, אבל הרבה יפסידו פה הרבה כסף, במיוחד כל מי שממונף בקריפטו. אוקיי, נקסט, האיתריום. אז האיתריום מחזיק מאוד יפה את העלייה הגדולה שהוא עלה פה, אנחנו ממש פסע לפני להגיע, כן, לגבוהים, אני מדבר על הגבוהים האלה האחרונים, לגבוהים האלה יש לנו טיפה זמן, אבל אנחנו באמת בתנועה מאוד מאוד יפה, אני מעריך שהאיתריום כן ידחוף קצת למעלה, כי האיתריום בעצם לא היה לו את כל ההייפ. אם לביטקוין דיברו חודשים, אפילו שנים, על העניין של התעודות סל, וזה לאט לאט נבנה ההייפ, האיתריום מאוד הפתיע את השוק. זה הגיע, תסתכלו, כאילו השוק היה כזה, לא קורה כלום, ופתאום בום. אז אני חושב שיש לאיתריום עוד לאן לעלות, אבל כמובן צריך לראות, צריך לעקוב, ולעבוד בזהירות. דלק, קודם כל השקל, אז השקל דולר, אנחנו רואים גם, אין איזה משהו מיוחד. האג"חים יורדים ביום שישי, בעקבות הנאום של ביידן, כי ברגע שהריבית במשק תרד, אז גם האג"חים ירדו. דלק, אז הדלק עושה תנועה מאוד, זאת אומרת, ניסינו לפרוץ וירדנו חזרה. מההיכרות שלי עם הנכס הזה של הדלק, אנחנו הולכים עכשיו פה לאיזושהי תקופה אולי של לשחק קצת בין זה כמו פה, תסתכלו, משחקים, לפעמים קצת יותר, לפעמים יורדים קצת יותר, לא משנה, עד שיוצאים לאיזושהי תנועה. גז, אנחנו עלינו חזק, יורדים חזק, בואו נראה איפה נעצור, בואו נראה איפה אנחנו עכשיו, מבחינת פיבונצ'י פה בגז, אז אנחנו על ה-61.8, מאוד מעניין, נראה אם נחזיק את זה. אוקיי, חיטה, אז חיטה ממשיכה את המגמה, אנחנו קצת שוברים פה את הקו מגמה, בואו נראה אם אנחנו מחזיקים את זה או לא. זהב, אז הזהב אחרי העלייה המאוד משמעותית שהוא עשה, מתייצב פה מאוד יפה, גם הזהב היינו רוצים לראות אותו פה קצת, ככה ממש עוד כמה שבועות, אפילו חודשים, מתייצב לקראת התנועה הבאה. כסף, שימו לב, הכסף פה הוא גם מקבל כבר פעם שנייה התנגדות חזקה ב-32, בואו נראה אם אנחנו בעצם הולכים פה לאיזושהי התייצבות, או שעשינו פה דאבל טופ ואנחנו חוזרים למטה. סקטורים אני אוהב להסתכל בשבועי, אז בואו נתחיל. סקטור האנרגיה, מעניין, סקטור האנרגיה כאילו סוג של נתמך, למרות שבשבוע אנחנו די ירדנו, אבל צריך לזכור, סקטור האנרגיה אמנם תלוי בדלק, אבל הוא בעיקר סקטור שמכיל חברות, ויכול להיות שהחברות עצמן כן עלו. בואו נראה את הנדלן, נתמך גם יפה השבוע. סקטור הטכנולוגיה, שימו לב, סקטור הטכנולוגיה נראה יחסית יותר חלש ממה שראינו, למרות הסיום. בעיקר אמרנו כי זה הקטר שסוחב את השוק, והוא גם צריך לנוח קצת לפעמים. הפייננשלס נתמך מאוד מאוד יפה, כמובן שזה אחד הסקטורים שמושפע מאוד מעניין הריבית. פה אנחנו בדיסקשנרי, אנחנו לא רואים איזושהי תנועה משמעותית. במטריאלס אנחנו רואים תמיכה מאוד מאוד יפה פה. גם אני חושב שאנחנו נראה את זה לאורך הרבה זה באמת כי כל השבוע ירדנו, ואז ביום שישי החזרנו בהרבה סקטורים שבאמת תלויים בעניין הריבית. אתם רואים, אנחנו ממש רואים את זה בחתך. הקומיוניקיישן ממשיך לדחוף חזק למעלה, בעיקר גוגל, מייקרוסופט, כל חברות שיש להם יד ורגל בקומיוניקיישנס, והסטייפלס גם, אותו נר, שימו לב, מאוד מאוד דומה, גם היוטיליטיז בטח אנחנו נראה משהו דומה, כן, היוטיליטיז אפילו חזרו ממש לגבוהים. אוקיי, קצת מדדים מהעולם, אז הדקס השבוע בסך הכל נשאר יציב, קצת ירד אבל לא איזה משהו דרמטי, הניקיי מחזיק יפה, ה-UK נר גם מאוד
יפה של ניסיון לרדת חזרה, אבל מיד מגיעים הקונים, באמת לקראת סוף השבוע, וקונים, הקק, סיפור דומה, מדד תל אביב, גם אנחנו רואים שבוע די חזק, אוקיי? שבוע די חזק, לא הייתי אומר שבוע עצמתי או משהו זה, אבל שבוע של אחרי שבועיים של קצת איזושהי התבססות, שוב מכוונים כלפי מעלה, ומדד הונג קונג, אז אחרי באמת הדחיפה שראינו בכמה שבועות, מגיע איזשהו תיקון, עכשיו אנחנו צריכים לראות האם התיקון הזה מוביל אותנו לתנועה חזרה כזאת, או שאנחנו מתקנים קצת ומסתובבים למעלה, ימים יגידו. אפל, אני חושב שמה שקורה כרגע עם אפל, בעיקר בעיניי, זה העניין שמצד אחד יש פה הרבה אנשים שאומרים, וואי, אפל היא הזדמנות לקנות, מה זה, היא לא באמת עשתה הרבה בשנה האחרונה, זה מתישהו צריכה לעשות וכאלה. מצד שני, יש את אלה שלפחות גם אני נמצא איתם, שכרגע לא רואים מה הצמיחה הבאה של אפל. אוקיי, אפל חברה טובה, מרוויחה זה, כמובן, אני לא אפשר להשקיע בה, אין חברה רצינית, אבל מה המנוע הצמיחה הבא שלה, זה קצת לא ברור לי, וצריך לראות מה יהיה פה, אבל היא בסך הכל דוחפת יפה פה אפל, אם אני מסתכל עליה ביומי, כן, אז אנחנו רואים שגם כשהשוק היה בירידות, אפל יחסית הייתה בסדר, זה סימן טוב. מייקרוסופט, אז מייקרוסופט נותנת פה תיקון די חזק, אוקיי, כלפי מטה, ממש כמעט מגיעה עד ל-400, אני חושב שזה נובע א' מזה שבאמת מייקרוסופט עלתה המון, ודבר שני, יש קצת בלגן שם עכשיו בכל ה-OpenAI, סם אלטמן, אנשים שהתפטרו, זה כל ההייפ מסביב לזה, הוא לא הכי טוב למייקרוסופט, מאוד שמייקרוסופט ממשיכה בשלה, משיקה כלים, משיקה עניינים, אני חושב שנכנסה גם לטלגרם, למי שלא יודע, היום אתם יכולים להפעיל גרסה של ChatGPT בטלגרם, זאת אומרת יש פה, מייקרוסופט נכנס לכל מיני מקומות שהיא לא הייתה בהם, גוגל גם, תנועה דומה עם הרבה פחות דרמה כמו במייקרוסופט, אמזון, גם בואו נראה, אמזון גם קצת יורדת אחרי הדוחות האחרונים, אבל בינתיים נשארת באותם טווחים, בסך הכל אחרי עלייה משמעותית, נחה פה קצת, מתכוננת להמשך, NVIDIA, אז NVIDIA מטפסת, נותנת פה איזשהו תיקון, אבל לא משהו דרמטי, אפילו נראה לי כמעט סוגרת פה את הגאפ הזה, שזה גם נחמד, כי זה יכול להוציא את סוחרי הגאפים מהעניין, למרות שפה יש איזשהו גאפ, אבל אני לא מאמין שכרגע בתקופה הזאת של NVIDIA אנחנו נסגור אותו. מטה ממשיכה, גם תמיכה מאוד מאוד יפה בשישי, טסלה פה נכנסת איזושהי תקופת התבססות, שזה לא רע, זאת אומרת, כל המשחקים שראינו בטסלה, עליות ירידות, כל מיני זה, פתאום לקבל איזושהי תקופה של קצת רגיעה, איזושהי התבססות לקראת הצעד הבא, זה יכול להיות מעניין, ונטפליקס דוחפת למעלה, גם פה מקבלת ביום שישי את אותו נר שאתם תראו כשקורה משהו כזה בשוק, כמעט כל המניות מתנהגות ככה, וממש אפשר לראות את זה בחתך גדול. טוב, בואו נעבור רגע על מניות קצת, ונראה מה יש לנו, אז ככה. טוב, בואו נתחיל. MSTR, כמו ביטקוין, בינתיים, באיזושהי סוג של התבססות, IBIT אני לא עובר, מוד. בואו נראה את מוד, אז כמו שאמרתי לכם, אני יצאתי ממוד, אחרי שהיא עשתה את התנועה הזאת, אני חושב שמוד גם צריכה איזושהי, אחרי תנועה מאוד מאוד משמעותית, כן, תסתכלו, מניה כזאת בחודשי, אוקיי? תסתכלו איזה טירוף של, כאילו, של עליות, ובלי בכלל איזושהי מנוחה, הגענו לאזורי 100, פה מה שאני חושב שזה קלאסי, זה לראות את המניה יורדת קצת חזרה, לא יודע מה, 80, אפילו סתם תמתחו, כן, פיבונאצ'י הכי בסיסי, מכאן לכאן, אנחנו רק ב-70 מגיעים ל-38, אוקיי? רק ב-70 אנחנו מגיעים ל-38, זה כאילו, בואו, יש לאן לרדת. אוקיי? יש לאן לרדת. עכשיו, אני לא אומר שאנחנו נרד את זה, כן? אם המניה נמצאת עכשיו באיזשהו מומנטום, היא גם יכולה להמשיך, כמובן, אנחנו לא יודעים איפה זה יעצור.
אבל אני רק אומר שבשלב הזה, להיכנס למניה כזאת, זה נראה לי כאילו שיש יותר מה להפסיד. אם אני אראה את המניה ממשיכה פה קצת לטייל, אחרי זה נותנת איזה דיפ קטן לאזורי השוברת פה את הנמוך, ואז מטפסת ועולה, אז יכול להיות שהייתי באמת אסתכל על זה, כי הייתי אומר, אוקיי, היא צברה מספיק אנרגיה בשביל לעשות את התנועה הבאה. כרגע, אם אני מסתכל על זה ברמה השבועית, אני רוצה לראות הנראות קצת מתייצבים, אני רוצה לראות נראות כאלה, אוקיי? אני רוצה לראות איזו סדרה של שבועיים, 3 לפחות, של נראות שמתייצבים, אולי עכשיו אנחנו מתחילים את זה, קצת להיכנס לזה, ואז אולי יכול להיות מעניין. פלנטיר. פלנטיר, שימו לב, אנחנו נתמכים על אזורי ה-20 וקצת, 20 וחצי, 20, 70, 20, 80, אני רואה פה כל הזמן. שוב, אנחנו לא מצליחים אבל לפרוץ, אוקיי? כשאמרתי שאנחנו צריכים לעלות מעל, מה זה פה, 22, 20, משהו כזה, ולהחזיק, לא סתם פה הגענו ל-22, 20 ולא הצלחנו להחזיק את זה, אוקיי? קיבלנו ישר התנגדות. אנחנו צריכים לעלות, להחזיק את זה, לראות את התנועה הבאה, ורק אז אולי תהיה לנו איזושהי נקודת כניסה, אבל גם פלנטיר, מניה, שימו לב, מי שמשקיע בפלנטיר זה חתיכת, איך נגיד את זה, חתיכת רכבת הרים, שבסופו של דבר אתה מקבל תנועה שאולי יכולת לעשות אותה בהרבה פחות זמן במניות אחרות. אז שוב, פלנטיר אני מתייחס אליה רק כהשקעה לטווח רחוק, ואני כרגע לקחתי את הצעד אחורה קצת. NVIDIA עברנו, פאלו אלטו. אז פאלו אלטו אנחנו רואים ירדה עם השוק, מתמכת בסך הכל עם השוק. שוב, אני חושב שפאלו אלטו מצאה לעצמה איזשהו מקום חדש קצת לצבור אנרגיה. אני אוהב את זה, באופן אישי אני אוהב את זה. למרות שכן, אני מושקע, הייתי מעדיף לראות אותה כבר ב-500, אבל זה לא העניין. העניין זה שעלינו פה בצורה מאוד מאוד חדה, אוקיי? בלי אגב יותר מדי איזשהו משהו שאני יכול להגיד, בגלל זה עלינו וזה בדוחות. ואז קיבלנו איזשהו דוח שהוריד אותנו, אבל אנחנו כן מתייצבים פה באזורים האלה. עכשיו הייתי רוצה לראות פה עוד קצת התייצבות, ואז לאט לאט שאנחנו מתחילים לטפס למעלה. אדמה ממשיכה להחזיק פה מאוד יפה את התנועה. IOVA אמרנו שאנחנו מוציאים אותה מפה, אבוט, שימו לב, אבוט מתחילה להתקרב לאזורי ה-100, אני חושב ש100 יהיה מאוד מאוד מעניין לראות מה קורה, אני חושב שפה הגענו, מה הנמוך היה פה? 100.64. עכשיו מה שהייתי רוצה לראות זה קצת פה ניסיון לרדת מה-100, באיזשהו שלב להצליח באיזשהו נר עוצמתי, ואז להסתובב חזרה, זה יראה לי על איזושהי תמיכה, משהו כזה, איזה מין וי כזה, אבל לאו דווקא בנרות יומיים, אולי בנרות של 4 שעות היינו נראה את זה, אז זה מה שהייתי רוצה לראות באבוט. סופי, בסך הכל, כן, סופי פה נשארת ברמות האלה, לא עולה יותר מדי, לא יורדת יותר מדי, מחכה אולי לחדשות הבאות. ג'ייפרוג להערכתי נמצאת כרגע באיזשהו מומנטום פחות חיובי, וג'ייפרוג כמו שתשימו לב אינה בין דוחות לדוחות. זאת אומרת אם אנחנו עכשיו במומנטום הזה, אז צריך קודם כל עד שלא נגיע בערך לאמצע הדרך של הדוחות, לא נראה לי שיקרה משהו, ואז מאמצע הדרך לפי מה שהמשקיעים יחשבו, אז אנחנו נתפוס קצת איזשהו כיוון או למעלה או למטה, אבל לא איזה משהו דרמטי, עד הדוחות שבהם מן הסתם תהיה איזושהי תנועה. שופיפיי לא מעניינת, בוא נראה Intuitive Surgical, פרצה את ה-400, מתייצבת על ה-400, אני מאוד אוהב שמניה נלחמת על ה-400, ורק אז פורצת, זה בדרך כלל מביא לתנועה הרבה יותר איכותית. CrowdStrike נותנת פה עבודה כלפי מטה, שימו לב, לבנק אוף אמריקה בנר מאוד חזק ביום שישי, שוב עניין הריבית הולך להשפיע על הבנקים מאוד. DKS, אוקיי, DKS, כן, דוחות טובים מאוד, עברתי עליהם, שוב, אני כן רציתי להיכנס פה מתחת ל-200, אבל עניינים של זמן, של הון, של זה, לא אפשרו לי להיכנס, אבל אני תמיד אוהב
לעשות תוכנית עבודה, וגם אם אני לא מצליח לממש אותה מסיבות כאלה ואחרות, בעצם זה שאתה רואה אותה עובדת זה מאוד כיף. וגם לכם התרעתי על המניה הזאת, דיברנו עליה, ראינו אותה כמעט בכל סקירה, בסקירות האחרונות, אז מי שרצה היה יכול לעשות פה באמת עסקה מאוד טובה, ונראה שעכשיו היא גם פורצת את ה-200 ודוחפת כלפי מעלה לצעד הבא, כך שמי שנכנס פה נניח בפריצה כאן באזורי ה-190, משהו כזה, פה בתחתית לקראת הדוחות, מנה קטנה לקחת כאן, אוקיי? ביום הבא אפשר להוסיף עוד איזה מנה קטנה, גם לא יותר מדי כדי שתוכלו להחזיק גם בירידה של הדוחות, ואז עם הדוחות עצמן להיכנס ממש בתחילת היום של הדוחות, כן? מתי זה היה? ביום רביעי, פה, אוקיי? איך שאתם רואים פה, כבר בפרי-מרקט אפשר לקנות, או אפילו כאן בתחילת המסחר, ושוב, אם זה השקעה לטווח רחוק, אז גם לא אכפת לכם אם יעשו איזה דיפ קטן כלפי מטה, ורק אז יעלה, זאת אומרת, יש פה באמת... טוב, מה נעבור פה עוד? קר מתקנת קצת, אוקיי, אבל גם יום שישי, נר מאוד דומה. BSY, אני יצאתי מ-BSY, כמו שאמרתי לכם, יצאתי ב-52, אני כן רוצה לראות איך היא מתמודדת עם ה-50, בסדר? כי אם היא תתמודד יפה עם ה-50, יכול להיות שאני אחזור, אני עדיין חושב שמניה שתמכה כל כך הרבה זמן פה, נעה בין הזה, היא יצאה לאיזשהו זה, אז עכשיו אני לא, זאת אומרת, יש פה אחד משני המקרים, או שאנחנו יורדים עכשיו לתא שטח למטה, כי עשינו פה איזושהי פריצת כשל, או שאנחנו נתמכים פה וחוזרים למעלה. ומה שאני רוצה לראות זה משהו ברור שיגיד לי אם אנחנו עושים ככה או ככה, שוב אין פה כניסה, פה זה ייקח עוד זמן עד שבכלל המניה תסמן לנו משהו לכניסה, אז כרגע אני בצד אחורה, מניית הוד בסך הכל נתמכה מאוד מאוד יפה על ה-20, וממשיכה פה זה, שימו לב, ביום האחרון גם ניסתה לרדת, לא חזרה כמו כל השוק, אבל חזרה מספיק, והיא גם בסך הכל לא ירדה בימים לפני, אז זה גם סימן מאוד חיובי. אם אנחנו הולכים פה לכמה מניות, שימו לב, 0LR, דיברנו עליה, אמרתי לכם שמתישהו היא תעשה תנועה, לא יודע, אני לא צפיתי את זה, כן, בואו, אני לא... זה תכנסו פה חדשות, תכנס פה עניין, אבל כן אמרתי לכם שמתחום הסולרי המניה שהכי מעניינת, כי היא החזיקה הכי יפה, ושוב, אני מענייני זמן, וזה לי כמה, ממש שבוע, שכמעט לא הצלחתי להגיע בו למסחר, או בכלל למסכים, אז אנחנו ממש, וגם שבוע, בכלל בוא נגיד, אני כבר חודש, יצא לי אולי לעשות איזה 2 ימי מסחר, תכלס, שממש ישבתי על המסכים, אבל אני מקווה שמחודש הבא אני יכול לחזור לזה קצת יותר, יתפנה לי קצת זמן, ואני יכול לחזור לזה קצת בצורה יותר רצינית, ואנחנו באמת רואים פה תנועה מאוד מאוד יפה. טוב, גרמין, דיברנו על גרמין, אני רואה את הירידה הזאת, אני רואה את ההתייצבות פה, עכשיו אני מחכה לראות מה קורה, אוקיי? עכשיו זה מתחיל לעניין אותי, אני רוצה לראות תנועה ככה של עוד תקופה, ואז אולי לראות למשוך למטה לעוד איזה תנועה, לפגוש את הממוצע ה-50, יכול להיות מאוד מאוד מעניין, TNDM, גם אנחנו, בסך הכל אנחנו רואים, כמו שדיברנו, דוחפת למעלה מאוד יפה, אחרי דוחות, אוקיי? בסך הכל מניה, גם מניה מאוד מאוד מעניינת, אני חושב שאנחנו מתחילים להגיע לאזורים, שימו לב, היה לנו פה גאפ שאנחנו סגרנו אותו כרגע, אוקיי? נראה מאוד מעניין, אינטל נמצאת פה, לא כי אינטל נמצאת פה מטעמים היסטוריים, לא מטעמים שאני חושב שיש כרגע עסקה, אינטל צריכה קודם כל להוכיח את עצמה, גם אם היא הייתה עכשיו מתחילה לעלות, לא הייתי נכנס פה לאיזושהי פוזיציה, לפני שבאמת הייתי רואה איזושהי תנועה שמתחילה איזושהי מגמה, בגיבוי של חדשות, אחרת כאילו חברות כאלה יכולות מתישהו להסתובב וזה, אבל היו הרבה חברות לאורך ההיסטוריה שפשוט המשיכו לנזול, עד שכמעט לא שמעתם עליהם. אני לא אומר שזה מה שיקרה לאינטל, אינטל חברת ענק, אינטל גם אחת מהחברות שכן ירוויחו במידה ויהיה סכסוך בין סין לטיואן, כי היא מייצרת בעצמה את הצ'יפים שלה. אז לא יודע אם הייתי...
כאילו, אינטל צריכה להראות לנו דברים, כן, אני כרגע לא, באמת, לא חושב שיש פה משהו. דאולינגו, אמרתי לכם, אני שם מסתכל עליה בעיקר מבחינה פונדמנטלית, היה לה דוחות, הדוחות הורידו אותה, בינתיים אנחנו רואים איזשהו ניסיון לתמיכה, אבל זה ייקח זמן עד שאנחנו באמת נראה איזשהו משהו לתמיכה, אנחנו צריכים כן לראות שאנחנו חוזרים מעל ה-200 בשביל לראות תנועת המשך. TWD, בסך הכל אנחנו רואים ממשיכה להתייצב פה על הגבוהים, מניה כהשקעה לטווח יותר רחוק, אבל יכולה גם לעניין אם היא תמשיך פה את ההתייצבות הזאת. אובר, ראיתי שיש חבר'ה שביקשו את אובר, תראו, בואו נסתכל רגע איך אני ניגש לניתוח, אוקיי? אז כשאני ניגש לניתוח, אני קודם כל לוקח, כן, אני תמיד שם לי את ה-RSI וה-MACD, ואני מתחיל תמיד מהחודשי, אוקיי? ומה אני רואה בחודשי? בחודשי אני רואה שנתנו עבודה מאוד חזקה ב4 חודשים האחרונים, ובכלל אנחנו באיזושהי מגמת עלייה מאוד יפה, וזה תיקון ראשון שאנחנו ממש נכנסים אליו לעומק. אם אני מותח פה את הפיבונאצ'י, אז ברמה הבסיסית אני אומר לעצמי, אוקיי, אנחנו צריכים להגיע כנראה חזרה ל-60, אפילו 58, זה כאילו התיקון הכי בסיסי שיכול להיות, אנחנו גם רחוקים מהממוצעים הנעים, ואנחנו רואים גם נר, שהוא נר שמכוון למטה, זאת אומרת ניסינו לעלות למעלה ודחפנו חזרה למטה. שוב, זה לא אומר שלא ניתן מכאן, כל מה שאני אומר זה ניתוח על סמך הסתברויות, אוקיי? ההסתברות כשאני רואה גרף כזה, זה שאנחנו נרד לפחות לאזורי ה-58, האם זה מה שיקרה? לא בטוח, אבל הסיכוי שזה יקרה הוא סיכוי הרבה יותר גבוה מזה שעכשיו אנחנו נסתובב ונעלה. בסדר? חשוב להבין שתמיד אנחנו מדברים בסיכויים, כי אף אחד לא יודע באמת מה שוק ההון יעשה, אלא אנחנו, ובגלל זה גם אנחנו תמיד מנהלים סיכונים, כי גם אם אנחנו בטוחים שמניה תעלה, בסוף היא לא עולה, אוקיי? אז אני שראיתי את הגרף של BSY למשל, הייתי כאילו לא זוכר שראיתי הרבה גרפים שאמרתי שאנחנו בטוח בדרך למעלה, אוקיי? ושם אמרתי את זה, וגם עלינו בדרך למעלה, אבל אז פתאום מגיעה איזה חדשה, ופתאום זה מוריד את המניה, זאת אומרת דברים קורים. אבל כניתוח טכני, אני חושב שיש לנו קצת לאן לרדת, לא הייתי ממהר להיכנס. אם אנחנו מסתכלים בשבועי, אז אנחנו רואים שיש גם פה איזשהו קו מגמה שאנחנו קצת רחוקים ממנו, והוא גם יפגוש אותנו, זאת אומרת, הרבה דברים הולכים פה להיפגש, אז אני חושב שיש פה איזושהי נקודה, אזורי ה-60, הייתי רוצה לראות את המניה חוזרת פה לאזורי ה-60, ומתמודדת, כדי שמגיעה נגיד לפה, קצת מתייצבת, נותנת איזה דיפ קטן, ואז מנסה להתחיל לדחוף למעלה, אז זה יכול לעניין, אם זה יגיע גם באיזשהו גיבוי של פונדמנטלס, איזושהי חדשה, דוחות, משהו, אז זה בכלל יהיה טוב. אבל כן, אני חושב שאובר נכנסה פה לתיקון מאוד מעניין, ומשהו לעקוב אחריו. משהו לעקוב אחריו, כי יכול להיות שאם אנחנו כן באזורי ה-60 מסתובבים וחוזרים לגבוהים, עשינו 25%, רק מלחזור לגבוהים, אם גם אנחנו באיזושהי דרך פורצים, אז אנחנו כבר יכולים לעשות הרבה יותר מזה, אבל שוב, צריך לראות קודם דברים ברורים. טוב, בואו נראה רגע, אני פה בודק פשוט שעברתי על המניות ששאלו, כן, אז יש עוד שתי מניות, קודם כל בואו נראה דל, אשתו השנייה של רותם, ודל אנחנו רואים דוח אחרי הדוחות, דוח לא היה נראה לי דוח כזה רע על פניו, כן היו בו איזה כמה בעיות, אבל לא איזה משהו דרמטי, זה כן הגיע אבל באווירה שהשוק היה בירידות, כי תראו מה קורה ביום שישי באמת נתמכת כמו כל השוק, אבל כשיוציא את הדוח אז השוק היה באווירה של ירידות, ולכן נראה לי שזה גם השפיע, ועשה את התנועה קצת יותר דרמטית ממה שימו לב, אנחנו איבדנו 17% והיינו הרבה מתחת, אוקיי? אבל אני לא חושב זאת אומרת, מתחתי פה פיבונאצ'י, אני רואה שיש לנו לפחות עד ה-125, שזה עד ה-38, וזה נחשב תיקון בריא, אוקיי? זה נחשב תיקון בריא בשוק, אז כאילו, אני לא הייתי מתרגש מזה, רותם שאל אותי אם כדאי לצאת, כי הוא נמצא כבר מאזורי ה-80, אם אני זוכר נכון,
אז אם מישהו נמצא באזורי ה-80 ויש לו את האפשרות לתת למשחקים האלה לקרות, משחקים כאלה, אוקיי? זאת אומרת, זה שהמניה ירדה עכשיו, היא פה תעלה קצת, תנסה להיכנס לגאפ, אז תרד ושוב תעלה קצת, ועד הדוח הבא עוד זה, אבל זה יכול לתת לה אנרגיה, שאחר כך שהיא תתחיל את התנועה, אז היא כבר תרוץ הרבה יותר מעבר ל-180, בגלל שהיא צברה את האנרגיה הזאת. שוב, צריך לתת לדברים לקרות, כן? זה לא שעכשיו אני אומר שמכאן אנחנו נרוץ ל-180, יכול להיות שמכאן אנחנו גם נרד אפילו יותר, אוקיי? 124, יכול להיות שאנחנו עקרונית, עד שאנחנו יודעים ל-50% זה גם בסדר. שתדעו, כאילו תיקון של מניה, של תנועה משמעותית, נכס גדול שמתקן, יכול לתקן גם עד ל-50%, גם בין ה-50 ל-61%, זה גם בסדר גמור, פה אפילו יש לנו גאפ באזור הזה, אוקיי? עכשיו, אז פה עולה השאלה, האם לא כדאי לצאת, ואז להיכנס שוב, העניין הוא שאנחנו לא יודעים, אוקיי? מישהו כמו, שוב, אני לא מכיר את דל כמו שאני מניח שרותם מכיר. אם רותם מכיר ומאמין במניה, והמניה הזאת רואה אותה לטווח רחוק, עושה תנועות הרבה יותר משמעותיות, אז זה שעכשיו המניה תרד פה לאזור הזה, זה מבחינתו רק הזדמנות לחזק את הפוזיציה שלו. אוקיי? זה רק הזדמנות לחזק את הפוזיציה שלו. כי אז בזמנו, נגיד, לא היה הרבה כסף לקנות, אז הוא קנה מניה 2, לא יודע, לא משנה. ועכשיו פתאום אולי יכול להיות שיש לו קצת יותר כסף, ירוויח קצת יותר בשוק ההון, לא יודע, חסך, ואז הוא יכול לקנות פתאום עוד 4-5 מניות, ואז שיוצאת שוב לתנועה, הוא כבר טעונים יותר מניות. אז הכל שאלה, אני חושב, של הפונדמנטלס. זאת אומרת, אם הפונדמנטלס ממשיכים להיות חזקים, אבל יש תיקון טכני של המניה, זה מדהים, אני מאוד אוהב את זה, כי זה מאפשר נקודות כניסה מאוד טובות, במחירים יותר זולים לטווח רחוק. אם נכנס גם פונדמנטלס לא טובים, שהם דוחפים את המניה למטה, זה כבר סיפור אחר, ושם כן הייתי שוקל לצאת. ומניה נוספת, שביקשו פה HPQ, בואו נראה את HP, אז HP אנחנו רואים פה אחרי הדוחות נר חזק שדוחף כלפי מעלה, גם ביום שהשוק היה חלש, זה גם ככה די מרשים. בואו נראה רגע, בואו נסתכל קודם כל ברמה החודשית, איך אנחנו נראים. אז ברמה החודשית אנחנו מתקרבים באמת לגבוהים, האמת מאוד מעניינת HP. עכשיו שאני מסתכל, צריך לנתח פה את הדוחות, צריך לעבור, אני עוד לא יצא לי לעבור בכלל על HP, אבל מבחינה טכנית מאוד מאוד מעניין, הייתי רוצה לראות פה קודם כל איזו התקררות של יום, יומיים, 3, לראות שבאמת קצת, כי תראו עברנו מנרות כאלה לנרות כאלה, נכנסה תנודתיות, אז קודם כל לראות קצת איזושהי התקררות, לראות קצת את ה-RSI, חוזר לטווחים טיפה יותר נורמליים, איזושהי רגיעה קטנה, ווליומים חוזרים קצת לרמה הזה, ואז לתפוס לקראת התנועה הבאה. אני חושב שפה אנחנו כן, זאת אומרת, זה נראה שאנחנו כן הולכים לפרוץ פה את ה-40, 41 אפילו, ולעלות למעלה, כן, נראה מאוד מעניין. שוב, אני כרגע מסתכל על זה טכנית לגמרי, רק מבחינת הצד הטכני של העניין, הצד הפונדמנטלי עוד לא ברור לי, אני צריך לעבור, לראות, לקרוא את הדוחות, אבל מבחינת טכנית נראה שקורה פה משהו מעניין, גם תסתכלו את הווליומים פה, ביומיים האלה חזרנו לווליומים יחסית, אולי הכי גבוהים מאז שנת 22, אוקיי? אז ווליום, וגם היינו בערך שווים בווליום הזה, ווליום ממש הרבה יותר גבוה, היה לנו רק מה זה פה, גם 22, אבל גם חודשים טובים לפני, אז מעניין, HPQ, בואו ננסה רגע לנתח פה את התנועה בימים האלה, אז אנחנו רואים באמת את התנועה העוצמתית פה, אנחנו מהרגע שנכנסנו פה לזה, אנחנו נמצאים פה על אזורי ה-50, בין ה-50 ל-61, הייתי רוצה לראות פה תנועה עוד קצת, אולי אפילו לרדת לאזורי ה-61 פה טיפה מתחת, ואז להתחיל לטפס, אבל זה נורא תלוי בהייפ שיש כרגע במניה. רותם, מתי יש לך עניינים פונדמנטליים שאתה יכול לתת לנו
קצת תובנות על ה-HPQ, אז נשמח כמובן שתיתן לנו קצת את המידע הזה. אם לא, אני מקווה שבמהלך השבוע, מתי שיצא לי באמת לחקור את המניה הזאת קצת יותר לעומק, ואז אם יהיה לי איזה שהם תובנות, אני אשתף אתכם, אבל כרגע לטרייד היא נראית לי מעולה. טווח רחוק אני לא יודע להגיד לכם, כי זאת מניה שהיא, אתם אומרים, היא טובה מאוד לסווינגים, אבל היא כזה, טווח רחוק היא זזה קצת, איך אומרים, יש הזדמנויות יותר טובות, אני חושב, אבל מעניינת לטרייד, יכולה מאוד מאוד לעניין. זהו, טוב, עד לפה נראה לי עברתי על כל הדברים, שיהיה לכולם אחלה שבוע, שיהיה שבוע שקט ונעים, ונתראה בסרטונים.